הרבה מאוד שנים היה לי מאוד קשה הסיפור הזה שאברהם כל כך נאבק, מתווכח על הצלת סדום. מה, בשביל מה? יש נבואה ביחזקאל, בפרק ט"ז ביחזקאל, שמתארת את הנפילה של עם ישראל. יש פה תיאור שאומר שירושלים הייתה יותר גרועה מסדום. נורא. זה פרק שקשה מאוד לקרוא אותו. ומסכם ואומר שהקדוש ברוך הוא לעתיד מתקן את כל העולם כולו. משיב את שבות ירושלים, משיב את שבות סדום. ממש כך. הגאולה תהיה לא רק שעם ישראל יחזור לירושלים ותיבנה ירושלים והכל נפלא. הגאולה תהיה כשתיבנה השומרון וכשתיבנה סדום. אנחנו בדור שרואים בתחילת התיקון של סדום. היום סדום שהייתה פעם מקום ים המוות, כך קוראים לזה הגויים. היום זה מקום שכל הפוספטים מוציאים משם. היום זה מקום, אולי אתר התיירות מספר אחת בישראל. מקום שהיה מקום של מוות הופך להיות מקום שממנו צומחים חיים. ברור שזה לא היעד שעליו הנביא מדבר, אבל זה צעדים לקראת. כולם חוזרים לעוצמות, אבל לא עוצמות שמביאים וישמן ישורון ויבעת, אלא עוצמות שמביאים אין השכינה שורה אלא על חכם וגיבור ועשיר. אמן ואמן.